דיסלקט, אז זה מה שאנחנו נעבור, ילד דיסלקט, ילד מתבגר דיסלקט, נער מתבגר דיסלקט, חייל דיסלקט, גבר משוחרר דיסלקט וכל זה. עד לאבא, אני אבא היום. אני רק אגיד שהילד לא קורא, הדבר החיובי שרק אמרו הוא אינטליגנט שנה וחצי יותר, אבל כל השאר, ואז אני עומד ומקריא ומגמגם, כולם ככה, תחשבו שכזה, אני עומד כאן וכולם מסתכלים עליי ולא מבינים למה אליה מגמגם, אבל לפני שנייה אסף דיבר, קרא שוטף, הרגשתי כואב, ואז המורה אמרה, טוב, בוא נעבור הלאה. פאק, זה הדבר שמאז לא עשיתי יותר הקראות, כי פשוט היה את המכשול הזה ולא עשיתי איתו כלום, פשוט ויתרתי. ובגלל זה גם היה פחד, כי אמרתי, אני את המכשול הזה לא יכול לעבור. מה זה מכשול? מכשול זה לקרוא, מכשול זה לעשות ציונים, מה זה המכשול הזה? זה פשוט להתקדם. אז אני לא יוכל להתקדם בחיים. כולם יכולים להיות בתיכון יותר טוב, אני לא יוכל, אני אהיה בתיכון גרוע. כולם יהיו בלימודים, באוניברסיטה, ואני לא אצליח. עכשיו, זה ילד בכיתה ח', אוקיי? עם פחדים כאלה. המורה נתנה לי עונש כזה, תלוש מהמציאות, לך תעשה עבודה בספרייה. אני, לעשות עבודה, לא יודע לכתוב, בקושי יודע לקרוא, אני אעשה עבודה. עכשיו, אני לא יכול לקחת את החברים שלי שעשו איתי ויכתבו לי וזה וזה, כאילו הם לא קיבלו את העונש, אני קיבלתי את העונש. ישבתי בספרייה ושוב פעם אני שוטף שכל פעם שאני ניגש לקריאה, גם היום, זה קשה, זה מתסכל, ובטח ובטח לכתוב עם כתב יד שזה בכלל סיוט, כי אתה גם כותב ואתה גם לא מבין אחר כך מה קורה, אז אתה כבר מבין ואתה מתאמץ, גלגל כזה שמטריף לך את המוח כמה שלא כיף שם. שוב פעם, אלה דברים שאני שם פה במצגת, כי אלה דברים שאני לא שוכח אותם. כמו אותה מורה שביקשה ממני להקריא, אני לא אשכח את זה. אז היא באה אליי ככה, תפסת את הזה שלי, לא הבנתי כלום, אי אפשר לקרוא את זה. והולכת ככה, הפכתי להיות מהתלמידים הטובים בעצם. אלה שמקשיבים בכיתה ולא מפריעים, אלה שמקדמים את השיעור ולא מקדמים, אלה שגורמים לחברים שלהם לשתוק, כי הם צריכים עכשיו לכתוב בשבילי. אז כאילו אותם חברים סופר מופרעים, היו יושבים בכיתה, ואין להם ברירה לכתוב בשביל שאחר כך אני אוכל ללמוד איתם בלימודים, בשביל שאחר כך הם יקבלו 60. וזה היה חשוב להם. והבאתי להם דוגמה חיובית, כי כאילו אליה, המקובלים, המגניבים מזה לומד, אז גם הם, לא, זה לא מגניב לא ללמוד. ממוצע 80, ילד שלו, שפשוט היה מתחת ל-55, מתחת ל-55. סוף הכיתה, סוף השנה, עברתי מכשול לזה. פעם ראשונה בחיים שלי, שהתמודדתי עם מכשול הלימודים, של אליה לא מקבל ציונים, אליה לא יכול ללמוד, אליה לא יכול לעבור, אליה יכול רק לשקר ולהגיד שהוא נמצא כאן, אבל וואלה עברתי את זה. באמת היה לי קל לעבור את המכשולים, לא הייתי צריך להתמודד עם הקריאה, לא הייתי צריך להתמודד עם הכתיבה, הייתי ילד חברתי סבבה, למדתי טוב, הייתי בצופים, הייתי בזה, חברי, וואלה הכל טיל. חזרתי לצבא ופתאום חזרתי ליסודי. אבל רגע, אני כבר עברתי את המכשולים, אני ככה, היה לי תיכון פצצה, פתאום אני חוזר, שוב פעם למקום הזה. אני קציר, מפקד, לא יוכל להיות, כי את המבחנים האלה אני לא יוכל לעשות, ובטח ובטח לא סיפרתי בצבא, לחברים שלי בצבא, שאני דיסלקט, מה אני צריך לספר להם את הדבר הזה? אני מגיע לקורס מפקדים, בצנחנים עושים הכנה לקורס מפקדים, בשביל שתתכונן, כי אם אתה תיחשב במבחן שהם לא יבזבזו הקצאה, אז הם יכשירו אותך עוד לפני יותר. ואני נכשלתי במבחן עוד של ההקדמה, כלומר אני בזבזתי הקצאה, וחזרתי למחלקה שלי ממש בבוז. איך עברתי את המבחן שם? כי זאת הפעם ראשונה שבאתי כמו אריה, אמרתי חבר'ה הנה יש לי אבחון, תגיד, אני צריך שחייל יבוא ויקרא לי את המבחן, אני אלמד, חייל יבוא יקרא לי את המבחן, ותראו אני אעבור אותו, וככה הייתי מפקד. כלומר, עוד פעם, הייתי צריך לעשות איזה קומבינה, לשים פה איזה משהו, ולבוא ולטפס ולעבור את המכשול הזה כמו כולם, עם הדרך שלי פשוט, עם הדרך שלי, אבל עברתי את המכשול. כלומר, התמלא הביטחון הזה של התיכון, של הזה, של האחד, שיכול לעבור עוד מכשולים. שוב פעם, זאת הפעם הראשונה שעכשיו אני באוניברסיטה, ואני נמצא בצד הזה, צריך לעבור לצד השני. אני יושב ועושה את המבחן הזה, 4.5 שעות אני לא יוצא, 4.5 שעות אני לא יוצא, ואני כולי באקסטאזה, ואני מרגיש שאני עושה את המבחן הזה טוב. המורה אומרת רבע שעה לסיום, ואני סיימתי רק חצי מבחן. ואז כתבתי את המכתב
כאילו הייתי צריך לכתוב כמה מכתבים, בסופו של דבר המכתב שהגיע לדיקן, שאישר לי לעשות מבחן בעל פה על הדבר הזה, וזה הקלה לא של דיסלקטים, של עיוורים, שלא יכולים לקרוא לא מהספר ולא כותבים. במכתב כתבתי שלי יש נכות. נכות, תכלס, נכה. נכה. יכול להיות נכה עם רגל אחת, יכול להיות נכה שלא רואה, כן רואה, נכה, טכנית. לא קורא, לא כותב. אם תיתנו לי את הכיסא גלגלים, אני אעבור. אחרי 4 שנים סיימתי באוניברסיטה. היום באוניברסיטה הפתוחה יש כבר את ההקלה הזאת לדיסלקטים, מישהו שהוא דיסלקט ברמה מסוימת יכול לקבל את ההקלה הזאת של להקריא ולהכתיב בעל פה, אבל רק שתדעו שהבוחנת, אתה לא יכול לשקלף אותה כי היא לא מבינה בחומר, זה לא עובד שם. אם אתה רוצה להצליח, להגשים את עצמך, לממש את עצמך, אני הרגשתי שאני בתיכון מממש את עצמי, הרגשתי שבצבא אחרי שעברתי את המכשול מימשתי את עצמי, גם באוניברסיטה שזה היה אך ורק לשם הביטחון העצמי שלי, כאילו הוא יגיד בוא אני סיימתי, כל הדיסלקציה הזאת אני סיימתי. אז אני אספר לכם איך הדברים בעצם מתנהלים גם היום, כי גם היום יש לי דיסלקציה, אותה דיסלקציה, גם היום כשאני נתקל בקריאה אני עדיין נתקע. אז בשביל שאני אשלח מייל חשוב, אוקיי? אני צריך אחר כך לשלוח לאשתי שתעבור על זה ותשלח לי את זה בחזרה. כשאני כותב תוכנית עסקית ואני כותב אותה מצוין, אני צריך לשלוח את זה לאחותי שיש לה טיפה אוריינטציה שיווקית, בשביל שתעבור על זה ושאני אשלח ללקוח ואני לא אעשה מעצמי צחוק. גם היום, בכל דבר אנחנו צריכים לתקשר עם טקסט ולקרוא, ואני עדיין נתקע באותה צורה, ועדיין אני לפעמים קורא אות. אין לי את התמונה הזאת, אין לי תמונות, יש לי רק אות. לפעמים אני מצליח לייצר תמונה מהמילה ואני מצליח לקרוא את זה בחלק, ואם גם אני כזה בשלווה ובנחת וזה, אז אני קורא מהר, ואם אני לחוץ אז אני נזכר באותו הילד שקם וגמגם, והמרה אמרה לו תשב. אני אחזור לשם. כמה שאני אריה, כמה שאני מאמין בעצמי, עדיין המקומות האלה חקוקים בי, ואין לי ברירה אלא להמשיך להתמודד איתם. אז כשאני קורא לספרים לבת שלי, ולפעמים מעירה לי על זה, אז 5 בלונים זה היה בקטנה, ועכשיו זה כבר נהיה מוגלי וכל מיני כאלה שצריך לקרוא הרבה, ועדיין אני אין לי את זה. אז אני משקלף, כאילו לא משקלף אותה, אני מכיר כבר את הסיפור. אז אני מראה לה את הדפים, ומספר את זה הרבה יותר מעניין, והרבה יותר זה וזה וזה וזה, ואז היא כבר למדה שאני לא קורא, אז היא אומרת לי, והיא יודעת שאני אקרא יותר לאט, אז היא אומרת לי, אבא, אבל הפעם אתה יכול להקריא לי את זה על אמת? אם בזכות המילים שלך וההשראה שנתת, אנחנו נצליח להעביר את זה הלאה ונהיה חברה שהיא יותר סבלנית ויותר מצמיחה כנפיים, אז אנחנו את שלנו עשינו בעולם הזה. תודה.